ארגון לב מלכה ועומד בראשו ידידי הרב אברמן על הפעילות הברוכה והנפלאה שהוא עושה בתחום הצלת נפשות. ואמרו חז"ל, כל המקיים לב שלך בישראל כאילו קיים עולם מלא. באמת עולם מלא, מה שרואים כאן את ההתגייסות של הציבור החרדי למען התרמת דם, למען הצלת נפשות ישראל. אני חושב שכל המסייע לארגון זה שכרו כפול מן השמיים, ולא יאומן מה שאנחנו רואים כאן, את כל המערכת של האמבולנסים, את כל הכיוונים, את כל הלוגיסטיקה הזאת, ובפרט את הבנים והבנות, גברים ונשים, כולם באים לתרום למען הדבר הנעלה והחשוב הזה. יהיה השם עמכם, ובעזרת השם הלוואי ולא נזדקק לכך. אבל כשמזדקקים לכך, יודעים כמה חשובה תרומתכם לנושא הזה. תבורכו לשמיים ידידי הרב אברמן וכל העוסקים במצווה הנפלאה הזאת, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלם שכרכם מלמעלה, ותצליחו בכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו, אמן.